לא, באמת. דיבר על זה שהשם מלמד את האצבעות שלו אליכם. אני תמיד חושב על זה שהאצבעות של דוד המלך, דיברנו על זה כל המופע, דוד המלך, והאצבעות שלו היה נלחם, לפעמים הוא היה צריך לעשות דברים מאוד אכזריים אפילו. באותם אצבעות הוא פרט על הנבל. תחשבו על האצבעות האלה, האצבע שיודע לראות, האצבע שיודע לזרוק אבן, לקלוע בבול, מה שנקרא, פגע לו הבול בפוני, כמו שאומרים, והפוני של גוליאת. והאצבע הזאת גם ידע לפרוט על הנבל. אני הולך לשיר לכם שיר של דוד המלך. כידוע לכם, דוד המלך היה לוחם גדול, לוחם ללא חת, מה שנקרא. כל אחד הניסיונות שלו, השיר הזה, אני כתבתי אותו בבית חולים. זה שיר... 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 יש לכם טלפונים, אני מודה לכם, תחברו אותם, אבל אין קדם על קולנות וכאלה. אבל אם יש לכם טלפונים בסול ושור, זה בדיוק יתאים עכשיו, בדיוק. תחברו את הטלפונים שלכם לפי השיר הבא. בכל אופן, אבל השיר הזה, כמו שאמרתי, נכתב בבית חולים, בתקופה מאוד קשה שעברנו כמשפחה, זה הדלת, נכון? בחיים בכלל. לא הדלת, זה להצמיע שזה. הבת שלנו, הבת הבכורה שלנו, נפצעה מאוד מאוד קשה בתאונה ביתית, בוא נגיד. ואני הייתי צריך לגור בבית חולים איזה שנה. ועשיתי שם ימים כלילות. וברוך השם, במצב ממש סכנת חיים אמיתית, ודרך מצב של נכות מאוד מאוד גדולה. ברוך השם, פשוט, אני זוכר את ה... ישנתי בבית חולים, לילה אחד, יש אח שהוא זמר, גם קוראים לו אהרון, ואנחנו גם מכירים אותו פה. אז הוא ישן איתי, ישנו שם באיזה חדר כזה, חדר המתנה, ו... זה בסדר. אם יש תינוקות, משהו אפשר להביא גם, שיהיה קצת... או זה, אבל זה בסדר גמור. רבותיי, אני באתי פה מכל הלב, אתם לא צריכים לחשוש. אתם לדבר, פיצוחים, כל מה שאתם רוצים, הכל עליי, מה שאתם קוראים. אני גם אעשה, אפשר גם גרפס, הכל מה שאתם רוצים, הכל פיקס. בכל אופן, רק אספר לכם שישנתי שם, באחד הלילות שממש לא יכולתי לישון, ואחרי זה נרדמתי לקראת עלות השחר. אח שלי יצא להתפלל בדיוק תפילת נץ. והיינו במצב מאוד מאוד לא פשוט, ועדיין למה לצפות. הוא השאיר לי פתק על המיטה. שיהיה לי פתק על המיטה, שיש לי אותו עד היום, וככה קרא את זה באיזה נייר שם, הוא כתב, יונתן, האם הכנת את עצמך לנס שהשם הולך לעשות לך היום? ככה הוא שיהיה לי פתק, האם הכנת את עצמך לנס שהשם הולך לעשות לך היום? ואני זוכר שקמתי בבוקר, ראיתי את הפתק הזה, וברוך השם, התחלתי לצפות רק לטוב, אמרתי, השם, אני יודע שיהיה פשוט מדהים, אנחנו נעבור את זה, ברוך השם, זכינו באמת, בת שלנו רבקה היא חזרה לבית ספר, בכיתה ג' ברוך השם, לאט לאט חזרה לעצמה בחסדי השם. אז השיר הזה, השיר הזה נקרא השיר על השם כי גמל עליי. ואני בחסדך פתחתי, כותבים את זה הרבה, גם כתוב אז כותבים את זה הרבה, בוטח בהשם, חסד סובבנו. בן אדם צריך, גם בתוך המקומות הכי אפלים, הכי קשים שהוא נמצא, גם שמסביב עפים טילים ואיזה הקדוש ברוך הוא צריך, אדם צריך לפתוח בהשם ולפי דרגת הביטחון שלו את השם, השם איתו ו... אז השיר הזה נקרא, אני בחסדך פתחתי, אז אני מקדיש אותו פה ל... לא יודע מה זה פה, פלוגה, מחלקה... מה? עוד אלה שנפתחה, לכיוון השני
אז אני... אשר לירושלים, מקריית מלאכי.